שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של סיסטמטיקס 3D פרינטינג. אני ניר גלזר, מנהל תחום ההדפסה בתלת מימד בסיסטמטיקס. היום אנחנו נראה מדוע פתרון ההדפסה המלא מקצה לקצה של Formlabs, הFuse 1 בטכנולוגיית ה-SLS, הוא הפתרון בשבילכם שעושה מהפכה בעולם ההדפסה באבקות וההדפסה בטכנולוגיית ה-SLS. פתרון ההדפסה הFuse 1 שמאפשר לנו שלושה דברים: פתרון יעיל ואינטואיטיבי, נוח לשימוש והדפסה באיכות הגבוהה ביותר באיכות של מדפסות תעשייתיות. תהליך ההדפסה כולו מתחיל בתוכנה. תוכנת הפלפורמת הידידותית המוכרת לנו גם מהדפסות ה-SLA של Formlabs, כמובן תומכת גם במדפסת ה-SLS. ובעזרת אותו פתרון בדיוק, עם כלים מתאימים גם להדפסה בטכנולוגיית SLS, אנחנו יכולים בצורה נוחה, יעילה וידידותית להכין את מיכל ההדפסה, להכין את החלקים בצורה אופטימלית. למדפסת הFuse 1 מספר יתרונות. היא מאפשרת לנו לייצר גם אבות-טיפוס וגם חלקים סופיים בכמות גבוהה ובאותה המדפסת. המדפסת מדפיסה במגוון חומרים, ניילון 12, ניילון 11 המוכרים היטב לכולנו, וכמובן חומרים נוספים כבר בדרך. איכות החלקים הגבוהה גם מבחינת דיוק, גם מבחינת איכות טיב פני השטח וגם מבחינת איכות החלקים, נובעת ממספר פתרונות טכנולוגיים. אחד, והוא פטנט העומד ותלוי של Formlabs, ונקרא שריון חלקי של החלקים. בזמן ההדפסה נוצר מעטה של המעטפת של החלק שעובר סינטור חלקי, נקרא שריון, ארמור, ושומר על החלקים כך שטיב פני השטח יהיה אחיד מכל מעטפת החלק. הוא גם שומר על החלקים אחד מקרבתו לשני ומאפשר לנו לנצל את מיכל ההדפסה, את כל נפח ההדפסה בצורה טובה יותר. וכך צפיפות החלקים, הדנסיטי יכול להיות גבוה יותר, והעלות לחלק כתוצאה מכך נמוכה יותר. זה מביא אותנו לחיסכון בכסף, שמאפשרת לנו מערכת הFuse 1. גם כמות חלקים גבוהה, גם עלות נמוכה לחומר הגלם המתקדם הניילון 12, כמות המחזור הגבוהה של האבקה, עד 70% אבקה ממוחזרת ו-30% בלבד של אבקה טרייה בשימוש בניילון 12, הגבוה ביותר הקיים בתעשייה מאפשר לנו להשיג חלקים בעלויות הנמוכות ביותר. רמת הדיוק היא גבוהה במיוחד ומאפשרת לנו לקבל חלקים בדיוק הנדרש ובאיכות הגבוהה ביותר של מדפסת תעשייתית, בכל זאת כאשר שטח הנדרש הוא מצומצם ביותר. כמובן שעלות הפתרון הכולל גם היא כעשירית מהפתרונות התעשייתיים הגדולים, כך שנהיה עצמאיים ולא תלויים בשרשרת האספקה